בצפון הארץ, וברגע שבו שלושת הילדים שלה הוקפצו למילואים, היא הבינה את הדאגה, היא חייבת להחליף בעשייה למען החיילים. אורלי פתחה סוג של חמ"ל אצלה בבית, חמ"ל אזרחי שמכין אוכל ונותן לחיילים אפשרות להתקלח ולהתרענן, והנה מצטרפת אלינו. אורלי, שלום, תודה שאת איתנו. שלום, שלום. אני רואה שהילדה כבר בבית, אז זה כבר מרגיע. או שזה לא הילדה. ילדה מהגדוד. אוקיי. הייתי צריך להעריך. אורלי, קחי אותי לרגע שבו את מחליטה שעכשיו את עוברת לעשייה, נגמרו הדאגות. נגמרו הדאגות. טוב, בשבת שהתחילה המלחמה, שלושת הילדים שלי גויסו, כמו מרבית ילדי ישראל שיהיו בריאים, ולא יכולנו להישאר ככה חסרי אונים. התחלנו בלעשות אוכל ללוחמים בגזרה, בשלושה ימים הראשונים. ביום הרביעי חבר אלינו הסמג"ד של הגזרה, והיה צריך מקלחות וכביסות וכל מה שצריך, אז אמרנו לו, יאללה, בוא. אז רגע, איך נראה בעצם הבית שלך עכשיו? מה, כאילו כל המטבח מופקע לטובת זה, אוכל, כביסות, מה יש שם? קחי אותי, תכניסי אותי פנימה. תראה, אני עשיתי עסקה עם בורא עולם, ואמרתי לו, יש לי 3 ילדים בחוץ שיהיו בריאים, ואני צריכה את העזרה שלך, אתה... כן, אורלי, אני מנסה לחדש איתך את הקשר. הוא יעמוד שלא יצא של ספק. כן, אנחנו שומעים אותך, תמשיכי. אמרתי שעשיתי עסקה עם בורא עולם. אמרתי לו שהוא ישמור על 3 הילדים שלי, ואני אעשה כל מה שאני יכולה בשביל הילדים שלו. ואכן הם מגיעים לפה שיהיו בריאים, מתקלחים, מקבלים ארוחה חמה, ישנים למי שצריך להתארק לכמה שעות, מקבלים מפגש עם משפחות למי שיכול איתם. יוצאים מהשטח וחוזרים חזרה, ואנחנו פה בשביל כולם. טוב, קודם כל אני רואה שכבר את הז'רגון הצבאי אימצת, להתארק, תכף תגידי לי עוד כל מיני מילים ששמעת בימים האלה. יוצא צבא כולנו, ככה זה. בדיוק. תגידי, כמה חיילים נמצאים אצלך, נגיד, בממוצע ביום? כמה מגיעים? בממוצע ביום באזור ה-70-80. וואו! איך, ומה, והכל, זאת אומרת, מה, את מבשלת ל-70-80 חיילים? מה בתפריט? כן, נעזרים במתנדבים. אז עושים קודם כל את הארוחה החמה, ולא משנה מה יתחיל, אם זה חביתה וסלט ירקות ובורקסים ולחמניות. וכל מה שאפשר להציע, ועל כל מה שאנחנו יכולים לשים את היד, הולך לטובתם. בבגדים מכובסים הם מקבלים מגבות חמות. מאיפה המדים? אגב, מאיפה המדים? ראיתי שם ערימה של מדים, אולי נבקש לראות. אני כמעט רוצה לחזור למילואים, שאני רואה את המדים ככה מקופלים. העלינו מודעה בפייסבוק, כי לכל אחד מאיתנו יש בבית איזשהו ארסנל שנשכח, וביקשנו שיעלו את המדים בתוך שקיות ויארזו, וישלחו אלינו, ואנחנו פתחנו נקודות איסוף, משם משכנו את הכל אלינו, ופה זה הולך לטובת הילדים, מכובס ונקי למי שצריך. אגב, הבנתי שאפילו לפני כמה ימים ארגנת אצלך בבית חתונה לזוג שאת בכלל לא מכירה. כן, העונג היה כולו שלנו. זו קצינת השלישות של הגדוד שהגיעה, היו צריכים להינשא, וכן, הבאנו את הכלה אלינו הביתה בערב, ובבוקר קמנו ליום של ברוך השם שמחה, עם תסרוקת ועם איפור ועם ציפורניים ועם קולולו וקבלה והובלת חתן כלה. זה היה כיף. תשמעי, אני מסתכל עלייך ורואה מה את עושה, ואני אומר לעצמי, איזה מדינה יש לנו? איזה אנשים יש לנו במדינה הזאת? רוצה לראות איזה כיף, ירון? בוא תראה איזה כיף. תראה איזה כיף. איזה יופי. מה זה? אני רואה שכבר... יש לך עכשיו יותר ילדים, כן? עוד ועוד ילדים, התוספת. אורלי. אורלי, אני רוצה להמשיך לדבר איתך. בבקשה להחזיר את אורלי לשידור. הנה. אורלי, שמעת אותי? בואו ננסה בכל זאת. יש לנו אותה? לא. טוב. כן, אני פה. כן, אורלי. אמרתי שכולם שלנו, וכולם הילדים שלנו, והבנים שלנו, והבנות שלנו, ומה זאת אומרת? בשביל זה אנחנו כאן. רגע, החיילת לידך תוכל להגיד כמה מילים עלייך? אני אביך אותך בשידור חי. עליי? איך קוראים לך? למה עליי? איך קוראים לך? אני אלמה. אלמה? אנחנו חיילות מילואים בגדוד 121, ואנחנו 3 בנות בגדוד, אנחנו וקצינת שלישות. ומצאנו את אורלי, ואורלי מצא אותנו, אחת בשביל השנייה, ובתנאים שהם לא קלים להיות בגדוד, זה לא משהו שעשינו בשירות הסדיר שלנו, אנחנו שם בתור תמיכה,
ואורלי ימצא אותנו, אם זה מרק חם, אם זה מקלחות, אם זה לא לקבל תשובה שלילית לבוא להתקלח אצלי. אורלי, שנייה, התקלחנו אתמול, יש אנשים שעוד לא היו. אין דבר כזה, לא להתווכח, בואי אליי. וזה מחמם, היא נתנה לי חיבוק ראשון, אחרי שבוע שלא הייתי בבית, אני התחלתי לבכות. וזהו, זה מרגש שיש אנשים כאלה, וזה מרגש שיש כזאת התאמצות וכל כך הרבה אושר לאישה הזאת, וכל כך הרבה טוב לתת. זה הכי בכיף בעולם בשביל כולם. אנחנו מודות על הכל. יש תלונות על האוכל שאני אדע להעביר. מנקים וזה יותר מדי, שיגידו תודה. טוב. אורלי, את נהדרת, וגם אתן שם איתה. כל הכבוד, באמת, ויש לך זכות אדירה. ברוך השם, זה באמת ושבעזרת השם היקירים שלך יחזרו הביתה בשלום, אמן. של כולנו, של כולנו, אמן ואמן. זה המקום להגיד תודה לכל מי שתרם, לכל מי שעזר, לכל מי שנתן יד, אם זה בכביסות, בבישולים, במצרכים, בנתינה. באמת, ברוך השם, עם ישראל נמדד בדברים הטובים האלה. ויש לנו פייבוקס, מפנקים מוצב קדמי. את החיילים, מי שרוצה, מוזמן לשים שם לטובת כולם. זה גם נרשם. אורלי, תודה, תודה רבה לך. להתראות, ביי ביי. תודה לכם. טוב, רק דיווחנו בשעה